מצטרפת אלינו עכשיו קרולין גליק, שלום לך, בוקר טוב. בוקר אור, ליטה. אני רוצה לדבר איתך קצת על העולם הערבי ועל מה קורה עכשיו. ראינו את הנשיא ג'ו ביידן מחליט להשאיר את משמורת המהפכה ברשימת ארגוני הטרור, ואותי מעניין האם איראן קיבלה משהו בתמורה, כפיצוי, מה את מעריכה? אני מניחה שהם יקבלו. קודם כל צריך להבין שהוצאת משמרות המהפכה מרשימת הטרור היה עז שהם הכניסו הביתה כדי להוציא, כי בסך הכל מעולם לא היה לו רוב בסנאט כדי לאשר את הדבר הזה. יש הרבה מאוד דמוקרטים שגם כן מתנגדים, משום שמדובר בארגון הטרור רצחני וגדול ביותר עלי אדמות. כך שהרעיון הזה היה מופרך מן היסוד, אז הנה הכניס עז, הוציא עז. מה שכן, אמיר קטאר ת'אני היה בטהרן לפני שבועיים, והוא יצא עם כל מיני הכרזות שכבר נסללה דרך להסכם הגרעין, והוא דיבר על פיצוי להשארת משמרות המהפכה ברשימת הטרור, שהפיצוי יהיה הורדת הסנקציות הפיננסיות שהוטלו על איראן בזמנו, על מערכת הבנקאית שלהם, שהם יכולים להשתמש במערכת הסילוק של סוויפט. אז זה הוכחש, לא הוכחש, אבל כן ברור שהם יקבלו איזשהו פיצוי על העז הזה. זאת אומרת, לא הייתה כוונה באמת להוריד, אבל הם יקבלו בכל מקרה משהו, כי ידם על העליונה, הממשל הזה מחויב באופן מוחלט להסכם הגרעין. הסכם הגרעין שאנחנו חייבים כל הזמן לזכור, שהסכם הגרעין זה לא הסכם לאי הפצת נשק גרעיני, זה להפצת נשק גרעיני, משום שהוא מבטיח להם עד לכל היותר 31 יהיה להם ארסנל גרעיני. אובמה בעצמו אמר את זה. עכשיו, אז בעצם הממשל מחויב להענקת נשק גרעיני עם לגיטימציה של מועצת האום לאיראן. מה גם שכשמדברים על חידוש הסכם הגרעין, אז בעצם הם מדברים על דבר שהוא כבר לא רלוונטי, משום שעל פי שר הביטחון שלנו, בני גנץ, איראן כבר העשיר מספיק אורניום כדי להרכיב פצצה גרעינית. אז על מה מדובר בכלל? כן. מדובר על מדיניות שהיא באה לפייס את איראן על חשבון כל בעלות הברית המסורתיות של ארצות הברית, בראש ובראשונה אנחנו והסעודים. כן, כשצריך לומר, לא רק האיראנים נעמדו על הרגליים האחוריות בעניין הזה של להסיר את משמרות המהפכה מרשימת ארגוני הטרור, כלומר, הם אמרו שזה התנאי שלהם, אבל גם הרוסים הצטרפו לעניין הזה או רכבו על הסיפור של הסכם הגרעין, ואמרו, אנחנו לא רוצים שזה יפגע ביחסים הכלכליים שלנו מול איראן. האם הדבר הזה עדיין מטרפד את ההסכם, או שהם ימצאו מפלט? לא, אני חושבת שההסכם ייחתם, או זה, אפילו ההסכם הראשון לא נחתם, האיראנים אף פעם לא חתמו עליו, גם לא אישרו אותו במג'לס שלהם, כך שהכל היה שקר ומשחק קבוקי, אבל בסופו של הדבר, אם האמריקאים יסירו את הסנקציות בתמורה לאיזו מילה נבובה, חלולה של איראן, שהם יטילו כאלו, מגבלות על הפעילות הגרעינית שלהם, זה רק עניין של ההחלטה של האיראנים. האיראנים לא זקוקים בכלל להסכם הזה, משום שהם כבר בזכות הסנקציות שהאמריקאים הטילו על רוסיה, ייצוא הנפט, אז גם יש עלייה מטורפת במחירי הנפט שאנחנו כולנו חווים, כן, פה בישראל ובכל העולם. התמלוגים שהאיראנים מקבלים מהייצוא של הנפט והגז שלהם כבר החזירו את הרווחים לרמה שהם היו לפני שממשל טראמפ הטילו את הסנקציות על משק הגז והנפט שלהם, כך שהם לא ממש זקוקים להסרת הסנקציות, כן. מה גם שברגע שביידן נכנס לתפקיד, הם הפסיקו לאכוף אותם. שגם צריך לומר, זה גם דחף את ביידן לזרועותיה של ונצואלה בעניין הזה. שזה נורא מצחיק, זה בעלת ברית של איראן. השגרירות הכי גדולה בוונצואלה היא השגרירות האיראנית. הן בעלות ברית לכל דבר ועניין. האיראנים בכלל מעורבים ושולטים במשרד ההגנה הוונצואלי ובכל קריאת האורניום בתוך וונצואלה. כך שכל הדבר הוא גם מהווה איום, לא קיומי, אבל איום אסטרטגי על ארצות הברית כבר מקרקס. והנה האמריקנים מעצימים גם את וונצואלה וגם את איראן. ואגב, הם מפסיקים את התפוקה האנרגטית המקומית שלהם, הם הפכו בממשל ביידן מיצואנית הנפט הגדולה בעולם למייבאת נפט. זה דברים מטורפים שהוא עושה שם, אבל בסך כן. הכל כשאנחנו מדברים על הסכם הגרעין, אנחנו צריכים להבין שההסכם הזה, משמעות שלו זה שארצות הברית ונותנת לגיטימציה גם אמריקנית וגם של מועצת הביטחון של האום לארסנל גרעיני בידי איראן. אז כשמדברים כן או לא, אם זה יעט או יעיץ את קצב ההשערה והפיתוח הגרעיני של איראן, זה הכל
זה הכל שקרים, זה הכל המשחק בנדמה לי. ההסכם הזה, כמובן שהוא היום ונורא בשביל ישראל, הוא לא רק נורא, וכל דיבור מקרב לשעברים במערכת הביטחון, כמו ראש אמ"ן לשעבר, שזה מיטיב עמנו שהם יחזרו להסכם הגרעין, אין בזה שום היגיון. מה אנחנו צריכים לצפות מהביקור של ביידן כאן בארץ בחודש יוני? כי אנחנו כן יודעים שהוא הולך לבקר במזרח ירושלים. האם ישראל צריכה לצפות לאיזשהו מקל מצד הממשל האמריקאי? אנחנו מקבלים רק מקלות מהממשל הזה. הם נותנים אותם עטופות בכל מיני עטיפות של סוכריות, אבל אין אפילו סוכריה בתוך הדבר הזה. כך שאם אנחנו אמורים לוותר למשל על עצמאות אסטרטגית מול איראן, מה שאנחנו כבר רואים שקורה, כן? ושאנחנו צריכים לתת לממשל פרו-איראני לאשר לנו מתקפות על איראן, אז אנחנו מבינים שגם אם הם לא יפתחו קונסוליה במזרח ירושלים, אגב, הם לא יכולים לעשות את זה על פי חוק, החוק הבינלאומי וגם החוק האמריקני. כך שזה עוד עז שהם הכניסו לתוך הבית כדי להוציא אותו. אנחנו צריכים לאשר להם את הקונסוליה, אז הם יגידו, אנחנו כפויי טובה אם אנחנו לא נאשר, בסדר, אבל הציבור האמריקני בכלל לא היה תומך באימות עם ישראל סביב פתיחה או אי פתיחה קונסוליה אמריקנית בירושלים. כל הדברים שכאילו הם הישגים שלנו, אי פתיחת קונסוליה, אי הורדת משמרות המהפכה מרשימת הטרור של האמריקאים, כן. זה לא הישגים. זה לא הישגים, כי אלו היו מתקפות. עכשיו, שגם על אי פתיחת הקונסוליה לא שמענו התנגדות נחרצת של הממשלה, גם את זה צריך לומר. אני לא רוצה לדבר על זה, אני רק אומרת שביקור ביידן הוא לא דבר טוב לישראל, הוא טוב לביידן, משום שביידן קורס בכל הסקרים בארצות הברית לקראת הבחירות בנובמבר לקונגרס, והוא רוצה עכשיו פוטו-אופים, אבל הוא לא רק רוצה פוטו-אופים, אין לו איש צוות אחד שמטפל בנושא ישראלי בכל גזירה, בכל זירה, בין אם זה המזרח התיכון הנרחב ובין אם זה זירה פלסטינית שהוא לא עוין לישראל, כך שכל מגע של הממשל הזה בנו הוא מגע שפוגע בנו. קרולין גליק, ישראל היום, מעניינת תמיד. תודה רבה. תודה רבה.